שלו, כאילו זה החיות שלו. ולמה היא הסתלקה? בגלל הפגם? בדיוק. זה המילה שאמרת, החיות שלו. החיות שלו שנותנת לו כוח לפעול. אז אם לאדם אין חיות, מה חסר לו? ריבוע דאימה. מה הוא צריך לעשות? לחזור בתשובה. אז הוא עולה למעלה לאימה ומושך שפע חדש משם. זה תיקון שובבים בעצם? יפה. כן, נכון. אז עולה הוואי בגימטרי אדם, ובסתלקו משם שמסתלקת אימה מעל לבנים, אז זו הוויה דזה נשארת בסוד דם כזה, י' כו' ונמצא כי א' זו בסתלקותה למעלה היא דם. זאת אומרת, כשא' הזאת עולה למעלה היא חוזרת לשורש שלה שהוא ריבוע כי זה דם. היא חוזרת לאימה? כן, בדיוק כן. וגם שם הוויה דלפין שבזה תשאר דם, וזה סוד הפסוק בהושע. דמים בדמים נגעו. אבל בהתחברותם יחד יהיה אדם. זאת אומרת, אני לא אקרא לבן אדם פח. לכאורה איך תצטרך לקרוא לבן אדם? פח. למה פח? למה פח? כי הוא מקבל ריבוע מהחיות שלו זה דם, והמהות שלו היא דם, אז זה צריך לקרוא לו דם ודם, זה פח. חף מפה, כן? חף מ... אני לא יודע למה אח שלי אומר את זה. ונמצא כי זו א' הנזכר, הוא בחינת דם האדם. אז שופך דם, אז מה זה הדם של האדם? החיות של האדם זה הדם שלו, נכון? אז מה זה הדם? זה א'. כשאני אומר האדם, החיות של האדם זה א' הזאת. אחרי תמונו שא' היא שורשית. חיוס. מבחינת דם האדם נזכר שהוא זה, המחיה אותו, מתפשטה בתוכו. שמתפשט בתוכו, החיות הזאת, מה זה החיות של האדם? זה האות א'. אז למה אתה לא מוריד לו א'? למה אתה מוריד לו ריבוע? וזה סוד אמו מזרעת אודם. כי הדם הזה שהוא שם אקי הנזכר, נמשך מן אימה. אז זה אודם, אודם לשון דם, מאימה. לפני הקלקול, זה ריבוע אקי. היה לו א' או ריבוע? גם זה סוד רביעית דם, שאמרו רז"ל, שמה? שרביעית הדם, נכון? איפה היא נמצאת? תמצית האדם, נכון? שרביעית הדם היא זאת שמחיה את האדם. זה מה שהכהן השוחט את הבאים, רוצה את תמצית הדם. והוא סוד ריבוע שם אקי כנזכר, שהוא א', א', כ', א', כ', א', כ', כ'. אז זה טוב לתרום דם או לא טוב לתרום דם? אז בואו נתקדם הלאה, נקפוץ רגע, נדלק את הריגת בעלי חיים. עניין איסור הוצאת שכבת זרע לבטלה, כתיב וירא אלוהים את הארץ, והנה נשחטה. כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. מה זה דרכו? היסוד של האדם, זרע לבטלה יוצא מהמוח, ועובר דרך הברית קודש, ויוצא החוץ עשתה לך שכר לבטלה. והנה עוון השחטת זרע גדול מאוד, כמפורסם בזוהר, וכבר הערכנו בעניינו בשער רוח הקודש בעניין התיקון הראוי לו. גם בשער התפילה בכוונת קריאת שמע שעל המיטה. ועיין שם עניין התיקון שהוא. מה אנחנו רוצים? להמית גופם של אותם נגעי בני אדם. אז מה אנחנו רוצים? להעיר את אמא. רגע, אומר הרב, תשמע, אדם הוציא זרע לבטלה, לא עלינו, ומה קרה? ירדו נשמות לקליפה, והקליפה בראה להם גופים. מסתובבים, מזיקים. ערבים. זה ממש, יש מזיק, שיש בתוכו נשמה, נשמה אלוקית. מה היה בו קודם? הוא לא היה כלום. ברגע שיצא לו... ברגע שהטיפה הזאת הלכה, נברא לגוף. אז לא, נשמה יורדת, כן, נשמה באה. הטיפה היא נשמה, אתה מתייחס לה כנשמה קדושה? כי יש בתוכה נשמה, כן, מתלבשת בתוכה נשמה. זה לינק. ברגע שהיא יצאה, נכנסת נשמה? נשמה, ברור. זה היא בא מושך מהדת. נשמה, שזה יותר נמשך מהדת. מהדת. הנשמה הזאת אין לה גוף. עכשיו, הנשמה הזאת, אם היה אישה, אז האישה הייתה לוקחת את זה. אם אין אישה, אז באה הקליפה, עולם הטומאה, ולוקחת אותה ומתעברת מזה, והופכת את זה, מולידה מזיק. עכשיו, בכל טיפה יש כל כך הרבה נשמות, יש הרבה, כן, יש הרבה. עכשיו, מה אנחנו רוצים לעשות? אז אחד, להרוג את כל אותם משחיתים, הרוחות, הגופים שלהם, הגוף שלהם. ואין שם עניין תיקון, שהוא להמית גופם של אותם נגעי בני אדם. זה נגעי, מה זה נגעי? מה זה נגע? זוכרים שדבר על הנגע, הצרת, כל זה שהם נדבקים באדם, והם לוקחים לו את החיות שלו, את האנרגיה שלו, את השמחה שלו, את הפרנסה שלו, את הבריאות שלו. לוקחים הכל. כל הקופה לוקחים. כן. אז איך הורגים אותם? על ידי ראיו, שהוא החרב העליון. יש חרבות. יש חרב עליון. שהוא ראיו. אשר ביסוד דאימה, הנמשך ממזלה קדישה. אומרה, יש, תדע לך, שיש לו עוד ה' ראשונה ואת אחרונה. ה' ראשונה זה כנגד אימה, שביסוד של אימה יש לנו חרב עליון. מאיפה הוא נמשך? ממזלה קדישה. הוא נמשך מתיקון י"ג של אריך,
ואנחנו ממשיכים אותו כדי מה? כדי מה? להחריב אותם. חרב עליון. לשחוט אותם. עכשיו, עם מי אנחנו נלחמים? קרב חרבות, עם מי אתה עושה חרב עושים מול חרב. והנה כנגדו בחיצונים בקליפה, יש חרב אחד עליון, אשר הוא קוצץ וחותך אותם הנשמות מן הקדושה, באותם נמשכים מן הזכר בלתי נקבה על ידי השחטת הזרע. כאשר חס וחלילה יש הוצאת זרע לבטלה, אז יש חרב שחותך את הנשמות הללו, מנתק אותם מהחיבור האלוקי, כרת, ולוקח אותם. שבי, מה עשו בחמאס? לקחו אנשים, לקחו אותם אליהם. בסדר? אז מה עושה הקליפה? כשהוא רואה דבר כזה, הוא חותך, יש לו חרב שאיתה הוא חותך, סוד החרב המתהפכת, שהיא לוקח, חותכים את מה? את הנשמות במקום שיכנסו לגן עדן, הם נכנסים למעלה גיהינום. מה זה גיהינום? השליטה שלהם. מה זה גן עדן? המקום של הקדושה. זה אחד. גם יש ראיו תחתון בקדושה ביסוד דנוקדס, אז כמו שיש לנו ביסוד של אמא. למה יסוד של אמא? כי בתוך, דרך היסוד עוברים הניצוצות להתעבר באמא הילה. אותו דבר ביסוד של הנוק. הניצוצות עוברות להתעבר בתוך הרחם של הנוק, של הנוקדזה. הנעשה משם הוויה דבן דהין, וכנגדו יש גם כן בקליפה ראיו התחתון, ונקרא כלב. זאת אומרת, יש למעלה בעולמות העליונים מקום שנקרא חרב, שהתפקיד שלו לחתוך, הוא עליון. למה הוא עליון? כי נשמות יוצאות מלמעלה, הוא חותך אותם, מנתק אותם מהחיות. אומרים, אדם הזה חזר בשאלה. אף אחד לא יכול לחזור בשאלה, אין שלו, בגלל שלא בן אדם לא משנה את הדרך שלו. זה נקרא חזר בתשוקה. כן, היה לו יצר הרע. נכנע. נכון. לא היה לו חיבור. אדם לא עוזב את אלוקים אם יש לו חיבור, כן? אדם שעוזב בדרך כלל כי הוא מנותק. פרי עוזב את העץ כשהוא מתנתק. למה שעוזב את המקום החיות שלו? הפרי כשהוא מתנתק, אז הוא נופל למטה. כשבן אדם, חס וחלילה, מתנתק מהחיות האלוקית, מה קורה? אז הוא נופל למטה. זה החרב. מה החרב התפקיד שלהם? אם אדם מרגיש לבד בודד, אשר קריך בדרך, ויזנים לך כל הנחשלים מאחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוקים. אם עייף ויגע ולא ירא אלוקים, מרגיש לבד, בודד, אין לו חיבור לקבוצה, אין לו חיבור לרעב, אין לו חיבור לקדושה. אז באו והוא מזנב חותך, זה החרב העליון החותך. עכשיו כנגדו יש כלב, שהכלב הזה הוא תמורת הוויה דהין, כי שניהם בגימטריה נ"ב. כמה זה כלב? 52. כמה זה שם בין י' כ' ו' כ'? אין, זה גם 52. וכנגד בין בחינות אלו דוד המלך פחד. אומר, הנשמה שלי עולה למעלה, אני רוצה יפה. ואמר, הצילה מחרב נפשי, מיד כלב יחידתי. החרב העליון? כן, כן. דוד המלך לא היה מחובר? דוד המלך פחד מהחרב של דומה, מאותו של מלאך המוות. כמעט אמרתי, דומה נפשי. למה? ברגע שנגלה מלאך המוות והראה לדוד המלך את החרב, כל החיים אחר. שכביכול בגללו נהרגו כהני נוב, אז הוא ניגב את החרב שלו בבגד של דוד, כאילו הוא ראה את הדבר הזה, הוא הזדעזע. הפחד שתפס אותו שורת השטן, הלך לו החום הטבעי מהגוף. נכבה לו החום של הגוף. הפחד שלו. אותו דבר שלמה המלך, הנה מיתתו של שלמה, 60 גיבורים, סבלן גיבור ישראל. היה 60 גיבורים, אנשים גיבורים. הוא מאוד מאוד פחד מהקליפה. הוא העמיד המון אומרים, כי דווקא הוא מי שיודע, מי שמבין מה שקורה מסביבנו, הוא יודע מה צריך להישמר ולהיזהר, אבל אם לא הולך, אדם הולך. גם עכשיו בפרשת שבוע, ואנחנו מול בעל צפון, זה הקליפת כלב הזה. ובגלל זה פרעה ראה נכון לרוץ אחריהם. אמר מול המוות כביכול. הנה בוא נראה את זה פה. אבל הקדוש ברוך הוא עשה ככה. ברוך השם כבוד מלכותו לעולם ועד בקריאת שמע של המיטה. אבל ברשפה יש גם יש את זה באותו סגנון. יש לך תיקונים פה. כל מה שתיקונים ברשפה יש עבודת השם, זה לא תיקונים. בוא נסתכל. לרע או עליון. זה עכשיו איפה קריאת שמע של הרב קיץ? לא, זה קריאת שמע שיש בכל אחד. ראיו עליון שביסוד דימה. מה אנחנו רואים? י' ק' ו' ק' שם אב 72 כפול 3. נו? 216. 216, נכון? ראיו. זה נקרא ראיו עליון.
להמשיך הערה גדולה מן הרעו העליון, שהוא גימטריה אב שביסוד דאימה, שבגימטריה חרבו, חרבו זה ראיו, כן? חרבו. לחב"ד של הנוק, ומשם ליסוד הנוק, ועל ידי זה יכוון לעקור ולשבר את החרב העליון דקליפה, הקוצץ וחותך את הנשמות הקדושות מהקדושה. הוא קוצץ את הנשמות, מנתק אותם מהחיבור האלוקי שלהם. זאת אומרת, הנשמה יש לה מסלול, יורדת מלמעלה למעלה למעלה, צריכה להגיע, להתעבר בזה העולם ולהגיע להיות בגוף של אדם. אבל האדם לא קיבל את זה, אישה היא סוד הכלי. מה זה סוד כלי? אתה לוקח, יש לה יכולת לכלי להביא לך דבר ממקום למקום. זאת אומרת, אתה שם בשר לא מבושל חי, הופך אותו לבשר אכיל, אתה לוקח אישה שלא יכולת לקחת טיפה ולהפוך אותה מילד. תחשוב איזה יכולת זה גבוהה עצומה. אז אין את האישה שתקבל את זה, אז מישהו אחר בא ולוקח את זה. אז כדי לקחת, לנתק את זה מהקדושה צריך חרב, שהיא מנתקת אותה. מהקדושה. החרב הזאת מהטומאה, שהיא מנתקת את הנשמה הקדושה הזאת, והיא חוטפת אותה, חטופים. אחר כך. אז מה אתה רוצה עכשיו לעשות? רגע. לנתק? רגע. שבור את החרב. רגע. בוא נלמד מה זה. ראיו תחתון, שביסודנו, כמו מה אמרנו שלנו ביסוד דאימה, של ההיא ראשונה. עכשיו ביסודנו. ואז מה נראה? ריבוע הוויה, י' כ' יעקב הוויה, כמה זה? 72. ריבוע שם בן, גם יכוון להוריד הרי מראיו התחתון, שהוא ריבוע הוויה פשוטה, זה כמד, כן? 144. ועוד 72, זה עוד הפעם ראיו, נכון? 144 ו-72, בדרך כלל, 216. גם מכוון להוריד הערה. מראיו התחתון, שהוא ריבוע הוויה פשוטה וריבוע בן שביסוד דנוק, להרוג את הכלב דקליפה, שכנגד היסוד דנוק דזה. מה אני עושה? אז הנה, גם מכוון להוריד הערה גדולה מן בית חרבות, עליון ותחתון. אז בהתחלה אחד נלחם נגד אחד, חרב מול חרב. בסדר? שם גם כן זה אותם מלחמת חרבות, חרבות ברזל. חרבות, חרב דקדושה נגד חרב של הטומאה. אותו דבר? אותם שמות אב בטומאה? לא, אין שמות הטומאה. זה החרב שלהם. מה זה החרב שלו? החרב של הקליפה. בקדושה מה יש? יש אב קדם. אב שזה ריבוע, שזה כמו היסוד שלנו. אב קדם, שזה מה? ריבוע של הוויה, שזה אב. וקדם שזה ריבוע של שם בן, שזה המהות שלה. ומה אנחנו עושים? אנחנו הורגים את הכלב של הקליפה. מה עשית בעליון? נלחמתי לעקור ולשבר את החרב העליון, מלחמת חרבות, שברתי להם את החרב. זאת אומרת, מה עשיתי של הקליפה? היא לא יכולה יותר לחתוך נשמות בקדושה. אני רק את החרב פגעתי לו. מה עשיתי? עכשיו הם לא יכולים לחתוך. פגעתי להם ביכולת לשיגור הטילים, חטיפה, זהו. הם לא יכולים לחתוך. התחלתי עם זה קודם כל מה שאתה תעשה למטה, אם למעלה, אתה צריך ללכת לשורש, ללכת לח'אן יונס, ללכת לכל המקומות האלה, שבר שם את הכוח, את החרבות שלהם, ואז אתה פה יכול לחזור. אבל אם אתה תלחם מפה, אתה לא מבטל את השורש. אחר כך להרוג את הכלב הזה. להרוג אותם בעצמם. את הכלב הזה שכנגד היסוד של הקליפה, שהוא בעצם אוכל אותם. הכלב זה כל הגופים הטמאים? הכלב לא. או שזה כלב שזה משהו אחד? הכלב זה לא הגופים. יש שם תהליך אחד של הכלב שהוא בולע את הנשמות הללו, ושהוא טורף אותם, ויש זאת אומרת בעצם, החרב העליון הוא חותך את הנשמות מהקדושה. הן מגיעות למטה, והכלב אוכל אותם. מה זה אוכל אותם? הופך אותם לכלב. כתוב שבבית מקדש הראשון האש הייתה דומה לאריה. בבית מקדש השני דומה, למה? מה, הם משחיתים? מה זה הדבר הזה? זה דרגה נמוכה, מה זה אריה, מה זה כלב? אז זה שם בן, זה כגד שם בן, כלב זה שם בן, אז יש איזה מקום נמוך יותר, איזה ראיו. איפה אני רוצה? ומה אני רוצה לעשות? גם יכוון להוריד הערה גדולה מן בית חרבות, עליון ותחתון, שהם בית פעמים ראיו, שביסוד דאימה וביסוד דנוק, לקחתי את שניהם, מה אני רוצה? להשמיד, ולהרוג ולאבד, כמו אמן, להשמיד, להרוג ולאבד. כל הגופים הטמאים של הקליפה שנעשו לבושים אל הנשמה בקדושה של השכבת זרע לבטל השלום של כל ישראל. אתה חושב עכשיו, אתה אומר, שמע, יש שם קודם שם אחד. רבנו של עולם, עכשיו על ידי הקריאת שמע שלי, מה אני עושה? שכל אותם נשמות שנפלו מהקדושה, נפלו לקליפה, בין ילדים, בין ילדי אחרים. מה קרה? נבראו להם גופים, לבושים לנשמות. אני רוצה מה לעשות? להשמיד, להרוג ולאבד, להרוג את כולם. כל הגופים. מה עכשיו עשיתי? הגופים הרגתי.
מה זאת אומרת הגוף הרגתי? הרגת את השובים. הגוף לא יכול להלביש את הנשמה. מה עושה הלבוש לנשמה? קולה אותה. בדיוק, הוא קולה אותה. הוא לא נותן אפשרות ללכת. כמו להרוג את המחבלים, ועכשיו כן. צריך להוציא את השבויים אז מהמנהרה. עכשיו את השבויים צריך להוציא מנהרות, נכון? ולהעלות הטיפות הנזכרות. הטיפות הכוונה נשמות. אז את הנשמות, אותן טיפות עליונות שהן נשמות, שהם- צריך להרים אותם. הם עכשיו למטה, זה לא מספיק שהרגת את כל צריך עוד המחבלים. כוונה כדי אתה צריך להרים. להוציא את החטופים מעזה חזרה לישראל. יפה. נכון? זה לא מספיק שאתה הרגת את המחבלים. כן. אתה צריך לעשות גם... שמוזר זה שהם מתחילים לדבר כאילו נגד ישראל, מי? חטופים. נו בטח, מה אתה רוצה? ומה שהם יגידו להם להגיד, הם יגידו. זה לא הם מדברים. זה לא הם אומרים, זה אומר, תגידו ככה. כן. פשוט, נו מה, זה מלחמה פסיכולוגית אכזרית ביותר. כן, נותנים להם להגיד דברים כואבים ממש. ולהעלות- לפעמים אם לא בא לך, אתה אומר לשלש. לא, ולהעלות את הטיפות הנזכרים עם הנרן שלו. זאת אומרת, עכשיו אני הולך לישון בלילה. לך לישון. אז מה עכשיו שקורה שהולך לישון? לא באותו רגע שהוא ער. לא, עכשיו אני הולך לישון, מה יקרה כשאני לא אשן? דרך לישון. אני עכשיו הולך לישון, מה קורה הנפש? יורדת עולה למטה. למעלה. רוח נשמה עולה למעלה, נכון? אז אני רוצה שהיא עולה למעלה, היא תיקח את החלקים הרוחניים שלי, שפה למטה. אני נמצא פה בעזה, אני החייל, נכון? אני המפקד, המ"פ, אני חוזר הרמטכ"ל, הכל. הביתה, אני קושר אני אותם עכשיו איתי. פה בעולם הזה, עזה, עולם העבודה, עולם העשייה. אני אומר, בואו, הרגתי אותם, בואו, לוקח את כל הנשמות הללו. כשאני ער זה דבר אחד. עכשיו אני יושן, מה אני מעלה אותם, ולהעלות הטיפות הנזכרים, הנרן שלו. כשהוא אומר הנרן שלו, הכוונה שהוא הולך לישון, כן. אז הוא מכוון על זה שכשהוא יישן זה שכשהוא יקרה ישן זה פעולה. יקרה, בואו, כן. אל ברור תוך לי. מם דלעולם, מם סתומה, זה יסוד אנוק, שהוא הכלי שבתוך היסוד אנוק דזד לקדושה. אז הוא מעבר אותם. אז בדיוק, ובו מכניס הצטיירו אותם חזרה ב-40 יום ל- ביצירת למקום. הוולד. מה זה מם לעולם? שזה המם הזאת, זה 40 יום של יצירת הוולד. חושב שעכשיו במשך 40 יום יהיה תהליך, כן? גופים חדשים. של מה? שהתהליך הזה בתוך היסוד עימם, הוא עדיין מפרק את החלק הרע, מה זה העיבור? עדיין הוא יש עדיין חלק עושה, כן, הוא עדיין עושה נקרא זיגות. סינכרון, מעצב כן? את זה לא גולו, מספיק זיגות. שהבאתי את כל החומרי גלם למטבח, צריך לעשות מהם תבשיל, כן? רגע, אבל הם הם היו עלו, טהורים, הם אבל- היו טהורים. כן, אבל הם עלו מאיפה הם באו? הם אז באו מה אתה אומר מעצ- שהם באו הם- מלמטה, הם- זה צריך תהליך הם לא כדי נקיים. לחבר אותם חזרה לקדושה. זה שהגוף הטמא מת, זה לא כאילו שנשאר עכשיו משהו נקי לגמרי? אחד שהלך עכשיו להודו, הוא היה שם כמה שנים. איך הוא וואו. חוזר לפה? הוא חזר יהודי, קדוש וטהור, אבל מה הוא חזרו חזר? משוגעים לגמרי. חזרו זאת אומרת, משוגעים. יש... לא יודע כמה פטריות וואלה, כן? זאת אומרת שזה... מה? כן, אני אגיד לך, בדמיון זה נשמע כאילו, היה משהו, שברת אותו, אז הוצאת את אז זה הדבר לא של מספיק, הקדושה, לא אבל זה מספיק. עדיין לא נקי. למה? כי יש עוד נטייה לחזור למטה. בעבודה, הוא התרגל. הניצוצות של הוא הקדושה התרגל שנוטה אחד להיות שהיה למטה. שם באיזה... בהודו, הוא יין. רגיל לעשות כל מיני דברים, את האוכל שלהם. אנשים שחיו שם, הם אוהבים, מחפשים מסעדות שיש את האוכל הזה שיש במזרח הרחוק, שיש את יצר המוזיקה הרע הזאת. בניצוצות של זה יש יצר הרע. עדיין משהו דבוק, צריך עדיין להפריד אותו. מה זאת אומרת? זה תהליך. אפילו שהם השתחררו מהקליפה, למה הם לא בחוזרים הביתה? תחשוב, שחררת אותם חטופים, טוב לי פה, התרגלתי. לא יודע, מי שאין להם התרגלתי יכולת. להם לא יכול תחשוב להיות- כמה אנשים חיים בחו"ל, למה חיים בחו"ל? טוב לי, כסף, מה טוב אתה רוצה? להם. יש לי כסף, למה שאני אחזור לארץ ישראל? תחזיר אותי. למה אנשים לא עולים לארץ ישראל? הדוגמה נשמעת אחרת, זה נשמע כמו מישהו שנמצא עכשיו זה אחר, בעזה. למה זה אחר? תסביר למה זה למה. אחר, נו. הדוגמה שארצות הברית היא פחות טובה. אם אתה נמצא בעזה, כאילו, אתה כביכול לא טוב רוצה להם, להיות, תשחרר את כביכול המחבלים, טוב להם. ירוצו לארץ. בארצות הברית, קח אותם, תן להם מה שיש להם, לא רוצים לחזור לארץ. התשובה היא שהאדם מתרגל, אומר, תשמע, מה עכשיו תשים אותי בישיבה? מה עכשיו תכניס אותי לדוסנילנד? לא רגיל, כל מתפלל וזה, אין לי מה לעשות שם. אין לו בזה עונג אפילו. לא, הוא לא מחובר לזה, למה? כי הוא התרגל להיות שם, יש לו עדיין את הטבעים שלו. אז ניצוץ של קדושה, זה לא אומר שהוא בהכרח מחובר לקדושה, יש לו אני עכשיו יכולת להיות רוצה בקדושה. לרומם אותו, הוא היה למטה ויש לו כל מיני דברים שנדבקים, וצריך תהליך עדיין לתאר ולזכך אותו כדי שהוא יתחבר לקדושה. זה דוד המלך פחד אמר אצילה, אז כתוב בספרים, כתוב מביא את זה בזוהר, מביא את זה בשרשת חוכמה, שכשבן אדם נפטר מזה העולם, הוא הולך למעלה, ויש הרבה דרכים, איזה 300 ומשהו חדרים, שיש פתח אחד, וכל דלת מובילה לאיזשהו מסלול, ובכל אחד מהם יש כלב באמצע, אחרי שהלכת נסגר הדלת מאחורה, ושזה כלב שהוא טורף את הנשמה. אם האדם נכנס בדלת הלא נכונה. האדם מתפלל שכשהוא ייפרד מזה העולם, יש דרך אחת שבה אין כלב. אין את הכלב, אז מה זה כלב? זה הקליפה. שאומר לו כל החיים היינו ביחד, בוא נמשיך, מה אתה... אין איזה שם קדוש שאפשר... אז אדם יש. בתפילה,
הוא מתפלל, ריבונו שם תציל אותי שחס וחלילה אני לא אסתבך במקום הזה ולא יגיע למקומות הדברים האלה, אני לא אציל מחרב נפשי מיד כלב יחידתי. ריבונו שלם זה התיקון שלי. כן? אז אנחנו עושים את זה כל לילה. ריבונו שלם, הנשמה שלי עולה, עכשיו אני לא רוצה לתקל בנשמה שלי כשעולה למעלה באיזה כלב. מה זה כלב? חלומות רעים. חלומות מפחידים. למה שיבואו? חרב, הוא לא רוצה שיקחו ממנו ניצוצי קדושה. והנה אליה בבוקר, מה? כוונה תומת קרי שלא יהיה לו? כן? הוא חושב שזה אשתו וזה מישהי אחרת. הם באים בדמויות ודברים כאלה, מה זה עושה? זה הכלב, זה החרב. אז לכן אדם לפני השינה, ריבונו של עולם, שמור עליי. יש לך גם עוד כמה שבועות שעושה, ריבונו שמור עליי, אני נשמה שלי, רק אליך, לא רוצה... אני לוקח איתי חלקים. עכשיו הנטייה שלהם, להתחבא למקומות, הם יכולים להעיף אותי למקומות, אני עושה תיקונים, אני עושה זה. יכול להיות שיהיה להם משיכה חזרה למקומות אחרים, אז אני צריך לשמור עליהם. אלה שהבאתי. מה, אלה שהבאתי? אז איך הם יגידו, בוא, חביבי, בוא איתי למסעדה. הכלב לא בא להתגרות אבל. אחרי שאתה עושה את הראי. אתה הולך, אתה עובר משם. עכשיו, לא, יגיד למה, מי אמר שאני מסכים לקטע? הנטייה שלך היא להגיע לנשמה הקדושה דרך המקום הקדוש והטוב, אבל הנטייה שלהם היא תגרום שאתה אולי תיכנס בדרך לא נכונה. זה נקרא שהנפש משוטטת בעולם הזה והיא לא עולה למעלה, כי היא לא יכולה לעבור את המחסומים שיש למעלה, את המחסומים בדרך. אז לכן בחרב, הנה מיתתו של שלמה, 60 גיבורים מסביב גיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על יריחו, מה זה יריחו? יסוד, מפחד בלילות, כולם חוקרים את החרב פיפיות הזאת, להילחם מהפחד של הלילה, כי מה קורה בלילה? למה? הוא לא יושן בלילה, אבל הולכים לבוא, שמצילנו, בסדר? מה זה עולה שם בלילה? אבל מה? אבל הם יכולים לבוא. איך יבוא? יפילו עליו תרדמה. פיקחו לו את הנשמה, בדרך לא ידעו. אתה מתכוון כאילו אתה... כן, הם רצו להחטיא אותו, ואין בביורנו, הערכתי, נו. לא, בתיקון שואבים לא יעזור. מה? למה לא יעזור? לא יעזור, כי בתיקון שואבים, הוא מדבר פה על הנשמות. אבל לא, מחילה, איפה הקושי פה? בנשמות שהעלית? איפה שאר הפסוקים? בנשמות שהעלית, או בהתגרות של הקהלי. יש שתי שלבים, יש שלב שאתה הורג את הכלב, לפי מה שאתה אומר. אני רוצה להראות לכם עוד משהו. תראו. בואו נפתח בשאר הפסוקים דף מ"ז עמודה ד'. שאר הפסוקים, חלק לכולם שאר הפסוקים. יש שם משהו. מ"ז, ד'? כן. שאר הפסוקים, סימן י"ח, כתוב בתהילים, מזמור י"ח. בני נכר יבולו ויחרגו ממסגרותיהם. רוצים ללמוד? כן. רוצים לעשות עוד קצת? רצית להרחיב, בסדר? יאללה. בני נכר יבולו, אתם רואים דף מ"ז, שאר הפסוקים, אותם שאר הליקוטים. אחורה. שאר הפסוקים. בני נכר יבולו ויחרגו ממסגרותיהם. פסוק זה נכתב בספר שמואל, ויש בו קצת שינויים בין ספר שמואל וספר תהילים, כמו שהתבאר. בעינינו באמת שנבאר הקדמה אחת בעניין הקליפות. דע, כי הקליפות הם זכר ונקבה. מה זה הקליפות? יש בהם גם זכר וגם נקבה. הקליפות זה עולם הטומאה. כנגד עולם הקדושה, יש לנו אצילות בריאה יצא, יש עולמות של טומאה. כמו שיש לנו קדושה, אותו דבר יש בטומאה, אותו דבר. ויש בהם זכר ונקבה, ומהם נמשכים בין בחינות. האחד הם נקראים מזיקים, והשני נקראים שדים. אז מה ההבדל בין מזיקים לשדים? ובזה התבררו מאמרי הזוהר שנראים כחולקים זה לזה, כי בספר הזוהר פרשת ויצא, בואו נזדרז, בסדר? משמע כי להט החרב המתהפכת, שהקדוש ברוך הוא שם בפתח גן עדן את להט החרב המתהפכת, נכון? מה זה? היא לילה, לילי, ועטף בסוף, נוקדה סמך מם, שהיא חרבו של מלאך המוות. אז זאת אומרת, בעלה זה המלאך המוות, ואשתו זה החרב שלו. בסדר? מה זה החרב? והיא חותכת את הנשמה והוא טורף אותה. כלב? רצית... כן, זה... שובר אותה. רצית לפתוח, אז נפתח קצת. יפתח. בפרשת פקודי בחלות הטומאה, משמע להפך, כי הזכרים הם הרוצחים, והם בעלי החרב. מי זה הרוצח והחותך? זה לא הנקבות. זה הזכרים הם הרוצחים. אבל אותם שמצד הנקבה הם מפתים בלשונם, כדעת אמר, כמו שכתוב בפסוק. וחלק משמן חיכה,
כמו חכה, שהם דגים את הבן אדם בצורה חלקלקה. אומרים חסרתי, אומרים חזה, בוא תראה זה יפה, מדמיינים לבן אדם כל מיני דברים, הוא הולך אחרי הסטרחה, כאילו יש משהו שם, והוא סתם כשותה מים מלוכים, שהוא אף פעם לא בא לידי סיפוק. כל דבר מביא לי יותר ויותר, הוא איתנו, אף אחד לא איתנו, הוא התנתק לדעתי. החרב. אבל אינם רוצחים, אז תחליט, מי הרוצח, הזכר או הנקבה? כי לכאורה בספר הזוהר בפרשת ויצא כתוב, שבסתרי תורה, כן? בסתרי תורה, שמי שחותך את הנשמות זה הנוק של הקליפה, והזכרים הם מה? הטורפים. הם הטורפים, כן? טורפים זה מלבישים בגוף? טורפים זה לא הילדים. אתה יודע, בילדים יש 3 עונות. יש עונת היונקים, זוחלים והטורפים, כאילו. בהתחלה הם יונקים, אחר כך זוחלים, אחר כך הם אוכלים, טורפים, כאילו אוכל בגיל ההתבגרות, מה שנקרא. טורפים. אז לא זה, כן? אז מה הכוונה? אז האם, מי זה שיש לו יכולת לחתוך את הנשמה? האם הזכר של הקליפה? או הנקבה? אז משמע במקום אחד שהזכרים עושים... לפי מה שרואים בעולם זה הנקבה. אז יש זכרים ויש נקבות. אז תחליט, ככה או ככה. והכל אמת. כל אמת. כפי מה שהתברר, אבל להסביר לנו איזשהו מהלך, שנבין איך יכול להיות שהכל אמת. דע. כי בתחילה הכוחות הנמשכות מצד הנקבה, הן יורדות ומסיתות ומפתות את האדם, שמצילנו לחטא. כן כוח הפיתון נמצא, אלא בנקבות שמצד לילי. כמו שאמר הפסוק, כי נופת יטופנה שפתי זרה. אז מה? לזרה יש לה כוח למשוך את האדם בלשונה, במראה שלה, בצורה שהיא גורמת לו לחשוב, שאוי אוי אוי מי יודע מה הוא מסית שהוא לא הולך לשם. זה הכל דמיון, כן? כן, כן, כן. זה הדמיון, מה זה מפתות? מה זה לפתות? זה להכניס מחשבה כאילו שהיא לא שייכת. אדם מריח ריח של אוכל, מה זה עושה לו הריח? זה לא האוכל, מפתה אותו. גורם לו לחשוב שמי יודע מה. אז המראה גורם לו למחשבה, ואז כן. כאילו זה מה שקורה. מראה, הדיבור, זה, לא יודע. מפתות, מסיתות. כן. ואלו נקראים שדים. כי כוונתם להידבק עם האדם, לפתותו ולהחטיאו, ואינם מזיקים אותו. הם בעצם באים אומרים, בוא איתנו. הם החבר'ה שאומרים לך, תשמע, אנחנו אנשים טובים, בני טובים. אנחנו לא עושים פשעים, לא רוצחים, לא הורגים, לא כלום. בוא נראה לך את הכיף של החיים. אחד הגיע פעם למעלה לשמיים. אבל הם מזיקים אותו, מה? הם לא ואמרו לו, מזיקים אותו. תשמע, אתה היית בן אדם טוב, עזרת לאנשים וזה, אתה יכול לבחור או גן עדן או גיהינום. אמר לי, מה זה גן עדן, מה זה גיהינום? בחיים לא למדתי. אמרו לו, שב, קורסה כזאת ישב, ירד מסך מלמעלה, 4,000 אינץ', תלת מימד, והם מראים לו סרט. מה זה גן עדן, צדיקים, גן עדן. מה זה גיהינום? מראים לו מסיבה. טרנסים. חבר'ה, טרנסים, מוזיקה, אלכוהול, רוקדים, עניינים, כל התאוות. כל הבלגן. הוא אומר, תשמע, כל החיים הייתי בן אדם סולידי וזה, יאללה, מתאים לי עכשיו פה בעולם הבא, אין לך את הימים, יאללה, בוא נבדוק, בוא נשתולל קצת, בוא נתפרע, לא יודע מה. אבל אם טוב, אני רוצה שם, אמרו לו, טוב, תכנס לדלת חדר שמאל, פותח, רואה, יש להבות, רואה, צעקות, יש, אמר לי, מה זה? לא, אמרו לו, זה הפרסומת. אתה מבין, אתה רואה את זה, זה הפיתוי, אבל איפה מגיעים לשם זה? זה בדיוק מה שיצר אמר לו אדם. אם אתה תלך ואתה תעשה זה, מי יודע מה תרוויח? בסופו של דבר, זה רק הפרסומת. זה השדים. שומר מסך. כן, שומר מסך. אז זה לא משהו אמיתי שינדלדים פה? אז זה נקרא שדים, שדים זה נקבות. זה רק מחשבות? כן, כן, שדים זה נקבות, כי כוונתם להידבק עם האדם, לפתותו ולהחטיאו, ואינם מזיקים אותו. הם לא מזיקים אותו. הם אומרים, רבות איזה כיף העולם הזה. בוא, תהנה. אחר שנתפתה האדם אחריהם, אז מתחברים כוחות הזכרים הנקראים מזיקים, רע, יש להם רע, אשר בידם החרב להזיק, והם ממיתים את האדם. כי כן הוא הטבע העולם שהזכרים עושים המלחמה ולא הנקבות. כמו שהיה, מה היו עושים פעם באומות העולם? מה עשו מדיין? מה עשו מדיין? שלחו את הנשים, את הבנות שלהם בצורה מאוד מאוד צעקנית, כדי שמה? שהחיילים יתעסקו איתם, במקום להתעסק במלחמה, הם יתבלבלו, יסתכלו הצידה, ילכו כל אחד ייקח לו זה, והם ינצחו במלחמה, ואחר כך הם יהרגו אותם. אז זה התפקיד שלהם להסיט את הבן אדם מהמטרה שבשבילה בעולם. להסיט אותו מהאמת. ונמצא כי בבחינת הפיתוי העיקר הם הנקבות, כמו שמצאנו בעגלי ירבעם, שהנקבה הניחה בדן. מה זה עגל הזהב שעשה
שעשו, למדנו את זה, ראינו את זה שבה, נכון? מה זה עגל הזהב? הוא היה מורכב אח באח, זון דקאלי, הם היו שני עגלים, שהיו מחוברים מאחוריהם. ורובם בנבט עשה את הנסירה, ורצה להחזיר אותם פנים בפנים, ושם אותם אחד בדן ואחד בבאר שבע. שם אחד בדרום, אחד בצפון, רצה לגרום כן. כמו שמצאנו בגלר, שהנקבה הניחה בדן. זאת אומרת, שהפיתוי, מה זה נקבה? חוכמה. נכון? רוצה להחכים, רוצה להצפין. רוצה להחכים ידרים, רוצה להשאיר יצפין. הפיתוי הוא של מה? מצד הכסף. בצפון. וכל העם נטוע אחריה יותר מגל הזכר שהיה בבית אל. למה? כי מה עכשיו פילוסופיות, חוכמה וזה, עזוב אותי פילוסופיות, עזוב, תן ליהנות. חיים כחיים רק פעם אחת אצלהם. BMW. זה הפרסומת של BMW. של אאודי? זה תפיסת עולם גרמנית. אתם יודעים, בגרמניה יש כבישים ללא הגבלת מהירות. למה? תפיסת העולם שלהם לא רוצים חולים, לא רוצים פצועים, לא רוצים נכים. ממשיכים את השואה. או חי או מת. אתה מסיים בסוף הכביש, או חי או מת, אדם שמתרסק ב-250-300 קמ"ש, אין לו סיכוי בכלל. אין לו סיכוי בכלל, אז מה צריך פצועים ונכים וזה? תן ליהנות, לא יצאת נהנה. את הנכים זה מרגוע נאצי. זה נקרא ליהנות עד הסוף. ליהנות עד הסוף, כן. איי, כנזכר בזוהר. ואם כן שהעיקר נעשה על ידי הנקבות. אז מכיוון שהדרך להגיע לקליפה היא על ידי הנקבה, אז הזכרים מתחברים ונטפלים אליהם בפיתוי ההוא. ואחר כך ממיתים את האדם. ואחר כך בעת שליטתם על האדם לאמיתו. לא הבנתי את החיבור הזה. מה זאת אומרת עכשיו? מי טפל בעיקר. אני רואה עכשיו יש לי פה שתיים, יש אחד שמפתה. אז הוא יושב בצד שותק. הוא מחכה בה. השודד עם הזה, עם האקדח, הוא לא יוצא לעיר. אבל הוא שולח את העיר, בוא איתי, הוא הולך את אחריו, הולך למאורה, ואז הוא שם הורג אותו. זה מה שהם עושים. הנקבה היא העיקר פה, כי היא מביאה אותו, והזכר הורג אותו. אז בקטע הזה של להפיל את הבן אדם חס ושלום ולא להלך אחד מישראל, זה הנקבות עם העיקר. לכן, במאמר אחד בזוהר, משמע שמה, שהנוק היא העיקר. כאילו היא ההורגת. למה היא ההורגת? היא זה שהביאה לה. תלוי אם זה השדים או המזיקים, כן? כי השדים הם הנקבה היא העיקר. זה אחר כך, נכון. ואחר כך בעת שליטתם על האדם לאמיתו, אז העיקרו בזכרים. אלא שגם הנקבות נטפלים אליהם, אחרי שאוכלים. כולם משווים ונהנים מבשר הקורבן. ובזה צדקו דברי בית המאמרים הנזכרים. זאת אומרת, אתה קורא בזוהר, אתה רואה פעם אחת אומר נקבות עיקרים, פתאום אחד זכרים. לא, שניהם שותפים. בקטע הזה זה לעיקר, בקטע הזה לעיקר. והנה דוד המלך עליו השלום, בפסוק הנזכר, בני נכר יבולו ויחרגו במסגרותיהם, היה מתפלל עליהם דוד המלך, שיקרתו ועובדו מן העולם. מה דוד המלך רצה? שהכוחות שגורמים את הרע בעולם, את הפיתוי, את ההרג, את כל מה שגורם רע בעולם, ציר הרשע של העולם. ומה זה ציר הרשע? מדינות שנהנות מהרע, לשלוט, הם אין להם שום ערך לבן אדם. רק לשלוט, רק שאנחנו נהיה. הוא רצה שציר הרשע הזה יתפטר ממנו, שיקרתו ועובדו מן העולם. אז עכשיו, אומר, אמנם בית פעמים נזכר מילת בני. אומר, מה, כתוב פעם אחת, בואו נקרא את הפסוק, בני נכר יבולו ויחרגו מסגרותיהם. כתוב פעם אחת או פעמיים? תקראו, אל תמשיך לקרוא בני נכר. בני נכר יבולו ויחרגו מסגרותיהם. כמה כתוב בני, פעם אחת או פעמיים? פעם אחת. אבל מה ראשי תיבות בני נכר יבולו? זה גם בני. אומר רב, כי בית פעמים נזכר מילת בני. אחת מפורשת בה כתוב, אמרו, בני נכר יבולו, בני. והשנית בראשי תיבות, בני נכר יבולו, בית נון יון, זה גם בני. ולמה את השנייה הוא החביא ככה? הנה, זה מה שרוצה לומר. והמפורשים בפסוק, שכתוב בני נכר יבולו, זה כנגד הזכרים. והנעלמים בראשי תיבות הם הנקבות, והתפלל, מה דוד המלך, אתה קורא תהילים, ואתה לא יודע מה, אומר, למה אני אומר בתהילים, יהי רצון, יהי רצון, כאילו דוד המלך אומרם לפניך. כי דוד המלך בכל מילה הצפין דברים, שאני אומר אותם, אני אפילו לא עוצר לשנייה. ובעצם אני מתפלל פה על השדים, על הפלונית ועל הזה, כל איש הקדוש, הוא ישמיד אותם מעולם. פלא פלאים. כן. אתה נמצא פה, אחרי על כיפת ברזל, לוחץ על כפתורים, איזה יופי, אתה משחק בג'ויסטיק, אתה חושב שזה, הנה, ואתה לא יודע שכל טיל כזה שירתת אותו, הוא היה אמור להפיל בניין.
יהיה אמור לעשות רע בעולם. ואתה בא, אתה אומר לך, תשמע, הצלת עכשיו כמה אלפים בני אדם. היה לך כיפת ברזל ביד, אמרת פרק תהילים. מי יודע מה הצלת מעם ישראל? איזה גזירות ביטלת, איזה... דוד המלך התפלל, כי בני נכר שהם כוחות הקליפה הבאים מהזכר ונקבה, כולם יבולו. בעניין הוא במה שהודעתיך. רב עכשיו הולך איתנו עוד שלב. למה יבולו? שיקרתו. למה לשון יבולו? מסביר מה זה יבולו. הכל פה. והעניין הוא במה שהודעתיך, כי כמו שהזכר והנקבה דקדושה הם פרים ורבים, ויש בהם אדומן. זאת אומרת שהנקבה היא רוצה את הזכר, והזכר משפיע. מה היא נוקבין? זאת אומרת, היא מעלה רצון, יש לה השתוקקות, והוא משפיע, אותו דבר כמו שבקדושה יש גם בטומאה. זה כנגד זה עשה אלוקים, כן כנגדם בזכר ונקבה דקליפה. אשר משם נבראים כל כוחות הקליפות, זכרים ונקבות. מי זה אבא ואמא של כל הטומאה? סמך מ' ולילי. דקליפה. ונודע כי המן שבקדושה הוא הוויה דהינה נקרא בן. מה זה המן שבקדושה? מה נוקבין? מה זה הרצון? שם בן. כן? לכן אתה פוגש אנשים, אתה אומר לך שם בראש, בן. מה זה בן? כל החלקים שם המברר של. כל החלקים שהם שייכים לי, שנמצאים פה במקום, זה המן דקדושה, אני מעלה אותם לקדושה. כן, המן דקליפה נקראים כלב, שהוא בגימטריה בן, אותו דבר. בקדושה זה נקרא בן, מה זה בן? י' כ' ו' כ', בן, ואצלהם המן הוא כלב. ועליו נאמר מיד כלב יחידתי. והלל הוא התפלל דוד באמרו בני נכר יבולו, כי אלו המן נוקבין של הקליפה, הנקראים בנים של הקליפה. מה זה בני נכר? למה לא נכר? למה בני נכר? תגיד נכר יבולו, למה הבנים של הנכר? מה זה הבנים? כי מה זה הבנים? הנקראים בנים של... אלו המים נוקבים של הקליפה, הנקראים בנים של הקליפה. הנקראת נכר. נכר זה הקליפה, הבנים זה מה שגורם את הבנים. מה יגרום את הבנים? המים נוקבים. נכון, ההתעוררות. נקראת על שם הבנים, כאילו. כן. יש להם שם הוויה דבן. וכן הדחורין שלהם נקרא גם כן בנים, כולם יבולו. והנה בספר שמואל בשירה כתובה שם שהוא ספר נביאים, שהוא נצחות דחורין, עיקר כוונה דוד בתפילה, אומר רב, למה אותו פסוק כתוב בספר שמואל בצורה אחת, עכשיו כתוב ויחגרו. פעם אחת בכתובים. כן, אז אומר רב, למה בתהילים אותו פסוק שונה ממה שנאמר בכתובים, למה הנביאים שונה מהכתובים, מנח. אותו פסוק כתוב ויחגרו, למה? אז אומר, מן ספר שמואל בשירה כתובה שם שהוא ספר נביאים. מה זה נביאים? נצחות. נכון, נביאים, איפה הם ההשגה שלהם? נצחות. דחורין, עיקר כוונה דוד בתפילה הייתה בדחורין המפורשים במילת בני. ובכללם כיוון גם על הנוקבין אשר בראשי תיבות. זאת אומרת, אומר בני, המילה בני הכוונה שלו זה זכרים. אבל גם הוא רומז על בני נכר יבולו, גם על הנקבות. את הנקבות הוא העלים אותם בראשי תיבות. ואמר שהבנים ההם יבולו. פירוש, כי נודע. עכשיו הרב מסביר מה זה יבולו, מה זה. נודע. כי נודע שיש ברחם האישה כלי, שבו מקבלת טיפת מים דחורים, וגם מונחים בו מן דידה. והכלי הזה הוא גבורה כנודע. כי היסוד של הנקבה היא מן הגבורות. זאת אומרת, יש ברחם, יש את הרחם, ויש בו כלי. מה זה כלי? יש בו איזשהו לבוש כלי, שבתוכו יש גם מים נוקבין שלה, וגם שם, ויש לו גם כן. יש לו, כן, אבל בסדר. יש בו כלי שבו מקבלת טיפת המים דחורים, זאת אומרת, בו בעצם היא מקבלת את הטיפה שהדחורה משפיעה בתוכה, הכלי הזה נכנס לשם. וגם יש את המנדידה, זאת אומרת, יש את הזרע שלה וזרע שלו, מה שאנחנו יודעים. אז שלה זה נקרא מים נוקבים, ושלו זה נקרא מים דחורים. אז אותו כלי הזה, אותו מקום, מה זה הכלי הזה? הוא גבורות. מה זה גבורות? חימום. גבורות. מה זה אדם רגוע, מה זה גבורות? גבורות, נכון? והכלי הזה הוא גבורה כנודע, כי יסוד של הנקבה מן הגבורות. כבר נתבהר כי המן עצמן היא הוויה דבן. מה זה המים נוקבין? האור רוחה, מה המן הזה? זה רוחה שם בן. שמה? שפעם ראשונה הוא נתן בה, ומאותו הזמן הוא גורם לה לרצות. אבל הכלי שבו נתונים המן, הכלי עצמו, דיברנו קריאת שמע, כן? הוא האחוריים הפשוטים והמלאים של הוויה דהין. שם אב קדם. מה ראינו כאן? שימו לב, אב, קדם, י' כ' יעקב הוויה, וקדם ריבוע של שם בן. בסדר? זה נקרא פשוט
ריבוע. הנה. אבל הכלי, אז מה זה הדבר הזה? מה זה השם הזה? הוא כלי של היסוד. בסדר? זה הכלי. מה זה הכלי? זה לא המן. המים נוקבין זה שם בן. י' כ' ו' כ', לא ריבוע. פשוט. ככה. לא, אין את זה פה. שם בן.